כל כך הרבה דברים כיפים ביום אחד, אני גמורה. אני יכול לישון עכשיו? כמו בול עץ. מצחיק. לקוחות הוט, בואו ליהנות מקיץ של פעילויות מעשירות עם התוכניות האהובות של הוט. ובשני הקרוב נפגוש את החולמים במדעטק. לרכישת שלושה כרטיסים במחיר של אחד, ייכנסו לאתר hot.net.il. מלאי הכרטיסים מוגבל, מהרו להירשם. הוט. תענה מכל רגע.